שלום חברים, אני היום לקחתי עוזי רבי, נכון? נכון. עוזי, מה התפקיד שלך ולאן אנחנו נוסעים? אני פרופסור באוניברסיטת תל אביב, מרכז דיין, ואנחנו פה נוסעים לתוכנית טלוויזיה ב-i24 שאני צריך להשתתף בה. מה אתה חושב, על מה מדברים שם היום? תראה, מטבע הדברים על חיסול סנוואר, שזה דבר מאוד מאוד מרכזי בהוויה המזרח תיכונית, עם הרבה מאוד שאלות. ברור שהשאלה הראשונה היא איך ועד כמה זה משפיע על גורל החטופים. האם עכשיו זה יהיה יותר קל או חלילה?